אתה בא זה בן השני. כן. ומבחינת טוב, מבחינת מה אתה רוצה לעשות כשאתה קם בבוקר? אחרת אי אפשר. אי אפשר לעמוד בזה. זה כל כך קשה, וזה כל כך אינטנסיבי, וזה כל כך מתיש. שפשוט, אם זה לא בפנים, אי אפשר לעמוד בזה, זה לא אנושי. הם מבשלים עכשיו מעט רק בבית, יונה ססון ומוריס גיני. לזוג הזה הייתה אחת המסעדות הטובות בירושלים. איטלקית קטנה ומשפחתית, אוכל משובח, טופולינו. אתם מבשלים יותר לעצמכם, או שבישולים זה כבר פחות? בישולים זה קצת פחות, כי אנחנו עובדים קשה. וכשאנחנו מגיעים מסוף היום, המתיש, הביתה, אז אנחנו... אין לנו כל כך כוח לבשל לעצמנו, אז אנחנו מזמינים משהו. המסעדה בירושלים הפכה בתוך זמן קצר למוקד עלייה לרגל. מכל הארץ הגיעו אליה. היה קשה למצוא שם שולחן פנוי כמעט 10 שנים. מבצע צוק איתן וטרור הסכינים עצרו הכל. הם החליטו לסגור, לעבור לתל אביב, ופתחו את לוקה ולינו. אבל לפני 5 חודשים, אחרי פחות משנה, גם לוקה ולינו נסגרה. עצוב. עצוב לראות את זה. עושה צביטה בלב. בנינו את המקום הזה לבד. מכלום, באמת מכלום. לילות, ישנו פה לילות כדי שלא יגנבו, כי יש פה מכת גנבות באזור. באמת, נתנו פה מעצמנו את הכל. דם, יזע ודמעות. זה היה שווה? כן. גם אני חושבת שכן. עשינו משהו טוב. בכל הרמות האחרות, חוץ מהרמה העסקית, ברמת העסק זה נכשל. נו, עושים מחדש? זה לא, זה יצא מהידיים שלי מזמן, מאז שעזבנו פה, זה לא בידיים שלנו, אנחנו... אתה עכשיו עושה רעיונות ל... אני עכשיו, אנחנו מספרים את הסיפור שלנו, ו... תוכל סוכנות את השיעות. יאללה, נצאות. כן, נצאות. ביי. נצאות. וגם לא עצוב. זאת אומרת, החלק הלא עצוב זה שחייבים לחשוב הלאה ולסלס, לכוונן מחדש את הראש. בענף המסעדנות רק מעט שורדים. מתוך 10 מסעדות שיפתחו, 9 ייסגרו בתוך 5 שנים. זה קשה להחזיק מסעדה בארץ. בגלל העלויות המטורפות של חומרי גלם, כוח עבודה, כל הדרישות של רישוי עסקים בתחום הזה במיוחד, הם פשוט דרקוניים. בחודשים האחרונים הם היו טבחים שכירים במסעדות. אתמול הייתה לי משמרת אחרונה במסעדה שעבדתי מיום שסגרנו את העסק. וזה לא זה? זה לא זה בשבילי. מה שמשולם לטבחים במסעדות זה... זה לא נאה. לא נאה, משתדלים לא לשלם. הניסיון אמר שצברו השניים הביא אותם למסקנה שהפרנסה חשובה מהמוניטין. תמיד אמרתי שאם לא ילך במסעדנות, אבל אמרתי, אז אני אלך אפילו בשביל להתפרנס, בשביל לפרנס את המשפחה שלי, אני אלך לנקות בתים. אבל תמיד אמרתי את זה מתוך איזשהו רוגז מסוים על משהו, איזשהו כעס על משהו. ופתאום הבנתי שאני בנקודה הזאת. הם פרסמו בפייסבוק והקימו אתר והלקוחות הגיעו. החודש הם החלו לנקות בתים. יונה, אתה רוצה לדגמן מגב? יאללה. דגמן מגב. אתה רוצה לדגמן סמרטוט עם המגב? יאללה. הוא אוהב לעשות יותר שואב אבק, אני פחות. הוא מנקה יותר את השירותים באמבטיות. ואני את כל השאר. כן, ויונה יותר טובה במטבחים, נגיד.
הכי הרבה שאני צריך להתמודד עם יונה שנותנת לי אורו. ככה זה יוצא, תעשה פה, תעשה שם. הלקוח משלם לך כסף, זה כמו במסעדה. אתה צריך לתת לו את השירות הכי טוב שיכול להיות. מבחינתי זה לא השתנה, היחסים שלי עם העולם הם אותם יחסים. חזרנו השבוע עם מוריס ויונה לירושלים, לשוק, למה שהיה פעם הבית שלהם, והפך בשנה האחרונה לסניף מזון מהיר של רשת גדולה. כמעט שנתיים מאז עזבו, וזו הפעם הראשונה שלהם כאן. אני מאוד מתרגש. לא, אני לא אוהב כל כך לבוא לירושלים מאז שאני בתל אביב. יש לי הרבה על הלב. באנו לבקר להגיד שלום. סגרנו. יצאתם חובות שמה או ש... לא, יצאנו בסדר. עוד שנה היית נשאר, לא היית עוזר. כן, למה זה התאושש? כן, השתנה, אני כל ה... בוא נתהפך פה. אתה יודע מה הם עושים היום? כן, מנקים דירות. מה אתה חושב על זה? לא יודע, לא... אני אוהב אותם, אז אני לא רוצה להביע את דעתי. מה אני אגיד? בא שזה בסדר, זה בסדר. טעות גדולה. ירושלים אוהבת אותם, ואנשים באו מכל קצוות הארץ לאכול בטופולינו. אני לא צוחקת, היא יודעת שזה אמיתי. אי אפשר ללכת אחורה. יאללה, אנחנו בתל אביב. מה אתם עושים שם? עובדים. קצת דגים? אהלן, אני שמח מאוד אוהב אתכם. כל בסדר, עיניים ששמח. בסדר גמור. הייתה מסעדה, סגרנו. לא נורא. אני לא מבין איך אנשים כמוכם לא מצליחים. זו מדינה, לא יודע, בוגדנית. אתם חסרים. כי סך הכל הלאו, אנחנו טובים. ואתם הייתם מקסימים. חוזרים לתל אביב, בבית מחכה עופר, הבן של יונה מנישואיה הראשונים שעבד איתם במסעדה. אני ביקרתי בחיידק שלה לאכול. וכילד שחקרן, יש שתי סוגי שפים. שף אחד שהוא שמן כי הוא טועם כל היום וגם אוכל ארוחות, ושף אחד שהטעימות סותמות אותו. אז אני מאלה. היה לי קשה לראות אותם עובדים כל כך קשה. זה הביא לי כל מיני מצבי קיצון שמבחינתי זה גם טוב שנסגרה המסעדה. משמעות כלכלית היא צריכה להיות משנית פה. היא כבודה במקומה מונח, אבל זה לא הדבר העיקרי, וזה אותי בכל אופן, זה לא הדבר שמנחה בחיים. הם אלה קצרים מדי בשביל להתעשר ו... מה נעשה עם הכסף? גם לא נתעשר מהעסק. לא, אם היינו מתעשרים, מה היינו עושים עם הכסף? זאת אומרת, אנחנו באמת לא בן אדם כל כך מתוקנים. האם אנחנו יודעים מה לעשות עם הכסף? זה לא... אנחנו לא יכולים לקום בבוקר כשזה המוטיבציה. זה לא יכול להיות המוטיבציה שלנו. לחיים. לחיי החיים. יונה ומוריס לא הפסיקו לחלום. הם משוכנעים שיבוא היום והם ישובו לבשל כמו שרק הם יודעים והלקוחות יחזרו. נקווה נחסוך מספיק כסף כדי לפתוח את העסק הבא שלנו. העסק הבא הם בטוחים יהיה בתחום האוכל, אבל לא עוד מסעדה. אולי קייטרים. קצת טעים לך. טעים מאוד. עד שיתממש החלום, המציאות מכתיבה את החיים, כדי להגשים חלומות, בייחוד כאן, בישראל, צריך לעבוד קשה. בבקשה שאת נהנית עכשיו מהשלב הזה? אני לומדת ליהנות ממנו, בוודאי.